עכשיו יש הקלה גדולה מוחי. טוב, אני מחכה, איזה קשור. כי זה חיבור של אימהות, זה קשר אמיתי. ותחושות טובות חמות, זה קשר משפחתי. גם הטוב, גם הטוב שנפגשנו, כה קשה. שמי בת שבע פרנקל. שמי שרה זקלס. איך גדלתם? אני סבתא של אלה ויין קוביצ'יק. שמי ציביה קורט, אני אמא של לאה קוביצ'יק. אני אסנת בורד, אחות גדולה לשרה דייץ' מפרם. קוראים לי שרה גלבשטיין, אני אמא של פייגי סטולין. מי יכול היה לחשוב פעם שנכדים שלי יהיו ברוסיה הסובייטית? היו אומרים את זה, זה יכול רק לקרוא אם יבוא משיח. אנו איתכם בכל מצב תמיד מלווים, בכל קושי, בכל שלב אנחנו משתתפים, כי אתם נותנים לנו כוח מקום. כשפייגי בא לבשר לי שהיא יוצאת לשליחות, זה היה תהליך, זה לא היה ברגע. זה עורר בי רגשות מעורבים. בין גויים, לבד, בלי אימא, אבל מצד שני שמחתי, כי הולכת להגשים את חלום חייה להיות שליחה של הרבי. הרגשתי גאוות היחידה, כי חינוך שנתנו לילדינו הוא חינוך של שליחות. הייתה לי גאוות יחידה שהבנות שלי חונכו. הצלחתי. הצלחנו, אני ובעלי. מכיוון ששרה הייתה מאוד קשורה לבית, אולי יותר מכל האחים והאחיות שלנו, לכן כשהציעו לה את השליחות, הציעו לה בתחילה שני מקומות לשליחות ברוסיה, והדבר הראשון ששרה עשתה, היא לקחה את הגלובוס, וחיפשה את שני המקומות האלה, חיפשה את המיקום שלהם על המפה. והיא אמרה שהמקום שיהיה יותר קרוב לארץ, לבית, להורים, זה המקום שאליו היא תבחר לצאת לשליחות. וכך נפל הגורל ופרם נבחרה, מכיוון שהיא הייתה יותר קרובה לבית של ההורים. אין זמן ספציפי שאני חושבת על פייגי, כי פייגי נטועה עמוק בנשמתי. אנחנו ממש חיים אותם יום-יום. בשמחות האישיות, בבריתות של הבנים שלי, בתספורות, שרה מאוד מאוד חסרה לי. ואותה אני לא חושבת עליהם. אתם חושבים שאני מדגעגע. שבתות, שאני ובעלי יושבים לבד, אז... בשבתות וחגים, בימים שהמשפחה נוהגת להיפגש. כשאני מתגעגעת לבנות שלי, דבר ראשון, אני מרימה טלפון. כשאני מתגעגעת לשרה, אני מרימה טלפון. כמעט כמה פעמים בשבוע מלדו אותי. קראנו לילדים שלהם ילדי הנייר, פפירנה קינדר. בפירנה קינדר בראשו של דבר שקיבלנו רק תמונות, ואופן ישיר לא ראינו אותם. יש לי ילדים ונכדים וירטואליים, ילדי סקייפ, לא חושבים שזה קיים. העזרה שלי מתבטאת בלהקשיב ולשמוע על הפעילויות שנעשו, על התוכניות. אנחנו שולחים להם חבילות עם מזון, כי יש שם חוסר במוצרים של חלבי, או דברים מסוימים שהילדים אוהבים שלא יכולים להשיג. לא הייתי מתיימרת לומר שאני חלק מהשליחות של שרה. השליחות של שרה זה השליחות של שרה, וזו המסירות נפש של שרה. בשנה שעברה הייתי פסר בסרטוב. הייתי בעצמי פסר בסרטוב. אני שותפה לשליחות שלהם, א', כאוזן קשבת, וכי יועצת, אני במקצועי יועצת חינוכית. ובאתי ללידות שלה, וכמובן שברגעים כאלה הקשר הוא עוד יותר מתהדק, והקרבה עוד יותר חזקה. אני חושבת שעצם העובדה שאני מעבר את האוזן הקשבת הזאת, זה החלק הקטן שלי בשליחות שלי. לתת נשיקה לנכד, לתת נשיקה לך, אז לפחות אנחנו נותנים להם נשיקות בטלפון. זה לא פשוט. מה הייתי שולחת לה עכשיו? קשה לה אפילו להחליף מה.
כי כל מה שנשלח זה עוד אפס קצהו ממה שהייתי רוצה להעניק ולתת לה. רק שבוע שעבר הילדה בכתה, היא רוצה סוכריה על מקל, דבר כל כך פשוט. אז רצתי וקניתי להם שקית מלאה עם סוכריות על מקל. קודם כל את עצמי. אם הייתי יכולה, הייתי אורזת מזוודה, נוסעת ונפתיעה אותה. ברכה של הרבה אני שולחת לך. ברכה של הרבה, שזה מאוד יקר אצל הרבה. אבל דברים, אוכל, אוכלים, לא נשארים רעבים. כל מיני מאכלים טעימים שמורים. סך הכל הולכת לסופר, קונה לה מעדנים וגבינות וחלב ושוקו בננה. אני אגיד לכם אמת. במקומות שהם נמצאים, חסרי דברי מתיקה. זה דבר ראשון שהייתי שולחת להם. לילדים משחקים, תמונות, אוכל. לפייגי וכל השליחות, רציתי לברך אתכם שתמשיכו בשליחות המבורכת. אנחנו אוהבים אותך. לא בכדי הסכמתי להתראיין בתור אחות שלי. אני אוהבת אתכם. מתגעגעת.